יקרים ואהובים, השבוע יום הולדתי, אני מברך אתכם שתזכו בשמחה אמיתית, בהרבה טוב וכל משאלות לבכם יתגשמו לטובה גדולה מאוד. אחת הדרכים החשובות והמשמעותיות כדי להגיע לשמחה זה לשמח אחרים. ברגע שאני גורם לאנשים אחרים להיות שמחים יותר, או לבן אדם אחר שיהיה לו יותר טוב, יש מה שנקרא אור חוזר. השמחה חוזרת אליי, ואני אזכה להיות יותר שמח. החלטתי לעשות את השיעור הזה באמת בשבוע של יום הולדתי, כי זה משהו שמאפיין אותי, ואני משתמש בעצה הזאת כבר הרבה שנים. הרבה שנים אני מתנדב בבתי רפואה, בכל מיני מקומות, מנגן לחולים, לאנשים נתקעי לב, בכל מיני הזדמנויות לשמח אותם בכל מיני דרכים. ומעבר לזכות הזאת שאני בעצם זוכה לשמח אחרים ולעשות טוב, ממש אני מרגיש שהשמחה הזאת חוזרת אליי. זה שאני משמח אחרים זה נותן לי כוח ומשמח אותי. אני זוכר את עצמי בתקופות הכי קשות שהיו לי בחיים, אחרי שעברו עליי דברים לא פשוטים, הולך ומשמח אחרים. ומגיע עם קושי וצמצום, וכשאני מגיע לשמח אחרים, השמחה חוזרת אליי. ופתאום אני מרגיש שהכל מתהפך לטובה ושמחה גדולה. וזה ממש ממש נותן לי את הכוח להתגבר על מצבים קשים ולהיות שמח, בזכות שאני באמת משמח אחרים. וגם בזכות אותם 5 דקות של אור שאני עושה בעצם על השמחה, והסדנה על השמחה, אני מרגיש בזכות זה אני בעצמי זוכה בעצם להיות יותר שמח. בזכות שאני משתדל ללמד על שמחה ולדבר על שמחה, אז השמחה מגיעה אליי. אני רוצה שנסביר את הדברים גם יותר מתוך המקורות. כתוב בספר תהילים, אשרי משכיל אל דל, ביום רעה ימלטהו השם. מסביר את זה רבי נחמן, לפעמים יש מצב שנקרא קטנות המוח. ביום רעה ימלטהו השם, ברגע שאתה משכיל אל דל, בורא עולם הוציא אותך מאותו מקום של קטנות המוח. בוא נסביר את זה קצת. לפעמים אנחנו נמצאים במצב שנקרא קטנות המוח. קטנות המוח זה מצב שאנחנו רואים את הכל בצורה צרה. מרגישים קושי, מרגישים משבר, מרגישים מרירות, ובעצם שורים עלינו כל מיני דינים, כל מיני קשיים. לפעמים זה אפילו קושי רודף בעצם קושי. כל הנמשך אחרי הצער, הצער נמשך אחריו. ואנחנו לא מצליחים להתגבר, מנסים לעשות כל מיני עצות, ולא מצליחים להתגבר. אומר הרב פה, אשרי משכיל אל דל, תיתן שכל בדל, תיתן איזשהו טוב למישהו דל, למישהו שזקוק למשהו, תן לו שמחה, תן לו עצה, תן לו הכוונה. בזכות זה שאתה תיתן למישהו אחר, ביום רעה ימלטהו השם. בורא עולם יוציא אותך מהמצב שלך. זאת אומרת, הוא יוציא אותך מהקטנות שלך, אתה נמצא, ויגדיל לך את ההסתכלות ואת השמחה, וממילא יתבדקו לך הקשיים והדינים, ואתה תזכה לטוב. וזה דבר פלא. זה נכון לגבי כל דבר בחיים, שבעצם אם יש לך איזה משהו שאתה מרגיש שחסר לך, תיתן אותו לאחרים. תיתן אותו את הדבר שחסר לך. ברגע שאתה תיתן אותו, אתה תראה שאתה תקבל אותו חזרה. ולעניין השמחה, אם אתה מרגיש חיסרון בשמחה, ברגע שתדבר עם אחרים על שמחה, תעשה טוב לאחרים, תצחיק אחרים, תבדח אותם, בעצם האור שתיתן לאחרים יחזור אליך, וככה גם אתה תוכל להיות יותר שמח. יש כל מיני דרכים איך לשמח אחרים ואיך לעשות טוב. כל אחד יש לו כישרון. אפשר עם חיוך, אפשר עם מילה טובה, אפשר עם ניגון, אפשר עם בדיחה, אפשר עם מתנה, אפשר עם וואטסאפ משמח, אפשר עם הקשבה, אפשר בכל מיני דרכים, אפשר פשוט לעזור לו פיזית. מה שאתה בעצם תיתן, אותו טוב שאתה נותן, בורא עולם בזכות זה ימשיך לך את הטוב חזרה, כל מה שאתה נותן. וזה דבר ממש פלא, זה עצה מאוד מאוד חשובה גם, כי הרבה פעמים אנחנו מרגישים עצובים, כי אנחנו עסוקים מאוד מאוד בעצמנו, עסוקים, וכמה שאנחנו לא מנסים לעזור לעצמנו, אנחנו עדיין מתוך איזה קונפליקט פנימי כזה ותסבוכת. ולפעמים שאנחנו בעצם יוצאים החוצה ומתעסקים באחרים ומסמכים אחרים, זה משמח אותנו. לא תמיד נכון להיות בתוך הלופ הזה רק של עצמי. היציאה הזאת לשמח אחרים, להעביר את האנרגיה החוצה, להעביר את הטוב, מחזירה לנו את השמחה, ונזכה בזכות זה לשמחה ואור גדול. אני באמת מאחל לכם שתמיד תהיו שמחים ומאושרים, ותמיד יהיה לכם באמת את מי לעשות לו טוב ואת מי לשמח. שיהיה לכם כל טוב וישועות גדולות. בהצלחה.